מה לא אומרים על הצעירים של היום? שהם לא מסוגלים, לא מצליחים להחזיק ראש לשנייה, לא מרוכזים, שהם חסרי סבלנות, דור הסמארטפון, שאין סיכוי שירצו להתחבר להווי חסידים, שאין להם עתיד. אנחנו רואים אותם אחרת. לא מסוגלים, אוהו, ועוד איך שהם מסוגלים. לא מחזיקים ראש, אז מגישים להם את החומר קצת אחרת. לא מרוכזים, תתפלאו כמה שהם מסוגלים להתרכז. חסרי סבלנות, אפילו לא כשהם אוכלים. אין סיכוי שיתחברו להווי חסידי. אין לכם מושג כמה הם אוהבים את זה. אין להם עתיד. זה היה נכון, אם לא היינו כאן עבורה. ברוך השם, כיום יש לנו 4 מוסדות, 250 תלמידים ומאות בוגרים, הפזורים בבתי חב"ד ברחבי העולם ובכל שטחי העשייה בישראל. רשת מוסדות חנוך לנער היא הראשונה שהביאה לפתרון מעשי עבור צעירים ממשפחות חרדיות שלא מצאו עצמם במסגרות הקיימות. הרשת פיתחה כלים ושיטות למידה יצירתיות, ומעל הכל, אמונה בכל תלמיד כי הוא יכול להצליח. בביקור שביקרתי בישיבה, ראיתי במו עיניי באמונה שהם נותנים בכל ילד וילד. במשך 16 שנים, מוסדות חנוך לנער טיפחו מאות בוגרים על פי עקרונות אותם קבע הרבי. זוהי ההוכחה להצלחה הגדולה של המקום. אחד מהילדים שלי התגלגל מכמה ישיבות והגיע ללמוד בישיבת חנוך לנער, במקומות שאחרים לא הצליחו לבוא ולגלות את החום, את האהבה, ונוציא ממנו את היכולות, את האיכויות שבאות שנמצאות אצלו, הם ידעו לעשות את זה כבמטה של כסף. חנוך לנער זה שינוי תפיסה, זה ההבנה שכל נער יש לו את הדרך שלו, צריך להגיע אליו למקום שלו. אנחנו משנים את התפיסה, משנים את ההבנה, אין נוער שהוא בשוליים. ההשקעה, החשיבה, המסירות, עולם חינוכי שלם שמשלב מקצועיות עם הוואי ותוכן חסידי. עם הזמן, השיטות החינוכיות במוסד הוכיחו עצמן והביאו לממוצע ציונים גבוה ביותר. בעקבות ההישגים החינוכיים המרשימים של חנוך לנער, זכה המוסד להכרה על ידי משרדי ממשלה וקרנות בינלאומיות. זה ילדים שניצולו פשוט הצלת נפשות, מה שחנוך לנער עשו. ההשקעה הגדולה הזאת זה מימוש רצונו וחזונו של הרבי. בואו, תהיו שותפים, קחו איתנו חלק בהשקעה החינוכית, העוצמתית הזאת. בוודאי יעזור לנו להצמיח חסידים על פי העקרונות אותה מצווה הרבי ולנחת רוחו, ותכף ומיד נזכה להתגלותו השלמה. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו, לחשוב בגדול. כל הסיפור זה פשוט לחשוב מחוץ לקופסה. אלו הילדים שלנו, האחריות של כולנו.